חז"ל אומרים שבשעה שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את התורה, השתנתה כל הנהגת הבריאה. בלימוד התורה ובקיום המצוות של התורה, אנחנו מתחברים להנהגה אחרת לגמרי. האדם זוכה להיות בבחינת מוליך מתקן וממשיך טוב לעולם. צריך לזכור כלל גדול מאוד. בכל רגע ורגע שאדם לומד תורה, הוא מאיר את כל העולמות. וכמובן שכל אדם, כשהוא יכול ללמוד ולהתמיד בלימוד התורה, כל המרבה הרי זה משובח. אבל לא תמיד בהכרח זה תלוי דווקא בזמן ארוך של לימוד התורה, או בעומק הלימוד של התורה. עצם העובדה שאדם לומד תורה, ולפעמים אנחנו יכולים קצת ללמוד, אין לנו הרבה זמן, אין לנו כוח, אין לנו יישוב הדעת. אבל כל דבר מעט שאדם עושה בלימוד התורה, הרי זה מעלה גדולה מאוד מאוד, ומאיר וממשיך שפע גדול לעולמות. וזה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל בזמן מתן תורה. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.